אחד מהעקרונות הראשונים בקטגוריה הזו של אל תעשה לחברך מה ששנוא עליך, לא לרחל ולא לספר דברים על הזולת. לשון הרע. לשון הרע. כן. על לשון הרע כתוב המון דברים, המון דברים. יש גם ספר כזה, די יבוא לשון הרע. אולי אני אקרא פה, אם אתה נותן ככה, אולי רק את השני משפטים העיקריים. לשון הרע זה המספר בגנות חברו, אומר דברים רעים על חברו, אף על פי שאומר אמת. אבל האומר שקר נקרא מוציא שם רע על חברו. ומי שמקבל, מי ששומע את הלשון הרע, הוא אפילו יותר גרוע מזה שאומר את הלשון הרע. כן. שוב. אנחנו צריכים בכל הבירורים שלנו לצאת מהבנת המערכת הכללית. היא קיימת, זה לא חשוב שאנחנו לא מרגישים אותה, כל המערכת הטבע, שעכשיו רק אנחנו מגלים שאולי זה באמת גלובלי, אולי זה באמת מערכת יחידה, אבל היא כך היא. ולכן אנחנו צריכים למדוד, לשקול את הנזק שאנחנו עושים, לא בזה שאני סיפרתי לך או את סיפרת לי על מישהו השלישי, נגיד על החבר שלנו אורן, עד כמה שהוא ככה לפעמים, כל מיני אפילו אבק לשון הרע מה שנקרא, זה לא חשוב. אלא איזה נזק בזה אנחנו עושים אחד לשני, כמו שבאמת נכון שמי ששומע זה עוד יותר גרוע ממי שאמר, כי מי שאמר הוא כבר ידע על זה, וזו דעתו, ואין פה כאן חידוש מצידו. אבל מצידו של השומע, זו בעיה. כי הוא בזה נעשה המקבל הידיעה הזאת, ועכשיו מצידו, כלפי כל המערכת הגדולה, איפה שאנחנו נמצאים, בכל הכדור הזה הגדול שנקרא הטבע, בספירה הזאת, הוא כבר מקלקל את היחסים שלו עם כולם, במחשבה אחת הרעה, שעכשיו התעוררה בו כלפי החבר. כי אנחנו קשורים כולנו באין סוף קשרים. ואז במילה אחת, מה ששמעתי רע על מישהו, אני מקלקל אין סוף קשרים שלי, בכל מיני כיוונים עם כל מיני בני אדם. כי אפילו אנחנו יודעים היום מהמחקר שכל האנשים קשורים זה לזה, או דרך חמישה, או דרך עוד משהו, אבל שככה זה הרשת שבינינו היא קיימת. אז לכן בידיעה שלי רעה על מישהו, זה לא חשוב שזה נכון, דרך אגב. גם אם זה נכון. כן, גם אם זה נכון. כי נכון או לא נכון אנחנו לא יכולים ללמוד. כלפי המערכת עצמה, אני עכשיו מפעיל את הכוח הרע. כלפי המערכת עצמה. זהו. שהיא בעצמה נמצאת בצורה בהרמוניה. אלא אני נמצא במערכת שאני בונה בפנים, בתוכה, כאילו יש כאן שני ספרות, שני כדורים. כדור אחד גדול שהוא אידיאלי, שלם. הכל שם קיים, המתוקן, המושלם, הכל יפה, וכדור השני, איך שאני בונה אותו ביחס הרע שלי לכולם. ואת והוא וכן הלאה. אז כדור השני הוא מאוד שחור, מאוד מקולקל, מאוד מלא קצרים, ואני עוד מוסיף ומוסיף בו עוד כל מיני דברים. כמו מערכת צל, כן. יש מערכות כאלה שנקראות, כן. כן. ולכן לשון הרע זה גם כן לא רק לשון, זה גם מחשבה. וזה לא רק דיבור. אם זה מעלה אצלי בכלל, ממחשבה להגיד, ואני עוצר בדרך. גם זה, המחשבות שלנו פועלות בעולם. אז לשון הרע הוא לא רק זה, ואם אני כותב זה ולא מדבר זה לא, כך. ואפילו אם כתבתי וזה לא נשלח לאף אחד. אבל אני כבר קבעתי את זה ככתב, זה נקרא משהו שכבר מופיע בעולם.
ועוד ועוד. זאת אומרת, אני צריך, אם כך, לתקן את עצמי, לפני שהמחשבה הזאת יכולה בכלל לעלות בראשי. על זה צריך להצטער, שאוי, איך אני חושב על מישהו. כאן צריכה להיות נקודת הבירור וחזרה בתשובה כאילו. כאן אני צריך להצטער ולתקן.